מערכת מודל מאפשרת למורים במרחב הלימוד לעקוב בצורה נוחה אחרי הגשות הלומדים, לצפות במטלות שהוגשו, לתת ציונים והערות מילוליות ועוד. בואו נכיר את הפעולות והשלבים השונים בבדיקת מטלה. במרחב הלימוד שלי, בלשונית של יתרונות וחסרונות של הגלובליזציה, הגדרתי שתי מטלות. אני כרגע במצב עריכה, ואני רוצה לראות מה ההגדרות של המטלות על מנת שנוכל להבין את מסך הציונים שאנחנו מקבלים. כשאני נכנסת למטלה הראשונה, מטלת הגשה בנושא גלובליזציה, להגדרות שלה, אני רואה שהמטלה הזאת הייתה להגשה עד ה-13 באוגוסט. אין מועד הגשה סופי, זה אומר שתלמידים עדיין יכולים להגיש, אבל יצוין שהם הגישו באיחור. סוגי המענה, המענה שהוגדר למטלה הזאת זה קובץ הגשה, כלומר התלמידים צריכים להגיש איזשהו קובץ כמענה למטלה, הם לא יכולים לכתוב תוכן מקוון באתר, יכולים להגיש קובץ אחד, ועוד מה שחשוב לראות כאן זה סוגי המשוב. אני הגדרתי שיש לי אפשרות לתת משוב לתלמידים באתר באופן מקוון, יש לי אפשרות להזנת ציונים בגיליון אלקטרוני, כלומר יש לי אפשרות להוריד גיליון אקסל מהאתר עם שמות התלמידים ולתת את הציון באקסל באופן לא מקוון אצלי במחשב ורק אחר כך להעלות את הציונים, ואפשרות משובים בקבצים, שזה אומר שאני יכולה, כשאני מורידה את קובץ ההגשה של התלמיד, לתת הערות בקובץ, לשמור את הקובץ אצלי במחשב, ואז להעלות אותו בחזרה לתיבת ההגשה של התלמיד, כאשר בקובץ יש כבר את ההערות שלי. אלה שלושת הסוגים. כמובן שאפשר היה לבחור רק אחד מהם, בחרתי בכוונה את שלושתם. ועוד דבר שכדאי לשים לב במטלה הזאת, בהגדרות הגשה בקבוצות, הגדרתי לא. למרות שבמרחב הלימוד הזה יש קבוצות, את המטלה הזאת אני רוצה שהתלמידים יגישו באופן פרטני, לכן הגדרתי שאין קבוצות. אז בואו נראה איך אני בודקת את המטלות ונותנת ציונים. אני נכנסת למטלה הראשונה. ואני רואה שיש לי 4 תלמידים במרחב הלימוד, הגישו 3 תלמידים. ודורש מתן ציון 3 תלמידים, מכיוון שעדיין לא נתתי ציונים. על הצגת מתן ציונים להגשות. ואני רואה את 4 התלמידים שכרגע נמצאים במרחב. אני רואה מי הגיש, בכמה זמן הוא אחר בהגשה, מי לא הגיש. ואני יכולה עכשיו להתחיל לבדוק. יש לי כאן את הקבצים שכל אחד משלושת התלמידים שהגישו העלה לתיבת ההגשה שלו. אני יכולה להוריד את הקבצים אחד-אחד. כמובן שאם יש לי הרבה תלמידים, כדאי להוריד את כל הקבצים ביחד למחשב ולבדוק אותם. איך אני עושה את זה? אני הולכת לכאן, כלים לבדיקת הגשות ומתן ציון. יש לי כאן אופציה של הורדת כל ההגשות. ברגע שאני לוחצת על הורדת כל ההגשות, אני מקבלת קובץ מקובץ, קובץ זיפ, שאני יכולה לשמור אצלי במחשב, לפתוח אותו ואז לבדוק את העבודות. לגבי בדיקת העבודות, כשאני בודקת את עבודת התלמיד, אני יכולה לכתוב הערות בתוך הקובץ שלו ולשמור אותו. נניח אני שומרת את הקובץ תשובה למטלה בנושא גלובליזציה, שומרת אצלי במחשב כהערות לתשובה למטלה בנושא גלובליזציה. ואז כשאני רוצה לתת לתלמיד משוב, יש לי אפשרות, מכיוון שהגדרתי את סוג המענה כאפשרות להעלות קובץ, אני יכולה גם להעלות את הקובץ עם ההערות שלי לתלמיד. איך אני נותנת ציונים?
אני רוצה לתת עכשיו את הציון למשה. אני לוחצת על ציונים. ובמסך שנפתח קודם כל אני רואה שוב את הקובץ שלו. אני יכולה לכתוב לו הערות. למשל, עבודה מצוינת. לתת לו ציון. וכאן אני יכולה להעלות את הקובץ עם ההערות שלי, כהעלאת קובץ רגילה. זה הקובץ שהתלמיד הגיש, כאן יש לי את הקובץ עם הערות, אני מעלה את הקובץ, העלאת קובץ. אם אני רוצה אני יכולה להוסיף כאן עוד הערות. מכיוון שכבר יש לי אפשרות להעלות קובץ עם הערות, במקרה הזה זה מיותר. יש לי כבר ציון, יש לי הערה קצרה, ואני יכולה לשמור ולעבור לתלמיד הבא. את אותו תהליך בדיוק אני עושה עם כל התלמידים שהגישו, כלומר נותנת ציון ומעלה את הקובץ עם ההערות שלי.